לעבוד פה, עם השלט, רביע גם כמה תשובות מינימליות. תחזיקי. לארי? סליחה רגע. אני לא מאמין שלארי פועל לא לפי חוקים. אבל תקשיב רגע, אלי, יביא לי בבקשה. שימוש במגפון. שימוש שעושים המפגינים במגפון אין בו כשלעצמו כדי להוות הפרעה לסדר הציבורי. בניגוד לטענה הנשמעת לא אחת מצד שוטרים, שימוש במגפון אינו טעון רישיון מראש, וזה אינו מפריע אלא אם כן בין 2 ל-4 או אחרי 11 בלילה. זה מה שהחוק אומר. זה החוק, אדוני, מותר לו להביע את דעתו. לא נראה שזה אכפת לו, מה אתה חוזר על עצמך? עושה את העבודה שלו. בסדר, אבל אל תחזור על עצמך, יש לו הוראות מלמעלה. מי זה הלמעלה? אפשר לדעת מי זה הלמעלה? מלמעלה זה סיסמה. תן לו את זה בבקשה. אני. גבעתיים מבוססים חוקי היסוד של מדינת ישראל. שלטון משפחתי בגבעתיים מנסה לדכא את חופש הביטוי, את חוקי היסוד, את החופש ואת כבוד האדם וחירותו, את החופש להפגין, כל הדברים שעליהם חונכנו. סליחה, הרכב הזה חונה כחוק? הרכב הזה חונה כחוק? אלה מהווים הפרעה לתנועה, לא המגפון. הוא קיבל לפני שבוע מהמשטרה דוח על הרכב שלו. אזרחי גבעתיים, הפכתי להיות עבריין. אתה לא עבריין. הפכתי להיות עבריין. השלטון המשפחתי בגבעתיים, בית שחר וגיסות רציה החליטו שאלי כהן עבריין בגלל שהוא מביע את דעתו. נשלחים שוטרים, פקחים, רפורטים, רק בגלל רפורטים בסכום של 730 שקל כל רפורט. לפני 5 דקות קיבלתי את הרפורט השלישי. עיריית גבעתיים מתנכלת לאזרחיה שאומרים את האמת, שקוראים לילד בשמו. בגבעתיים נרשמים. סבבה. היא יותר חשובה מאיתנו. תושבי גבעתיים התעוררו. תושבי גבעתיים האפתיים, אנא התעוררו. גבעתיים הפכה לאי של דיקטטורה. אנא התעוררו. לנפשכם הדבר, בנפש ילדיכם. חוקי היסוד של מדינת ישראל, של מגילת העצמאות, שעליה לחמנו ומי שעשה את המדינה נרמסים ברגל גסה. חוקי מדינת ישראל נרמסים, רבותיי. התעוררו. הנה, אני אחזיק את זה. קופי טיים.